עשינו עם איזי איזושהי התערבות, הוא עכשיו מופיע בפתח תקווה, ואנחנו רצינו לצלם סרטון, וגם הוא מצלם סרטון, שמי שבדרופ משיג הכי הרבה ידיים שעושות את התנועה הזאת, ככה, כן? כמו בהרלם שייק, אז מנצח בהתערבות. עכשיו, אנחנו רוצים לנסות איתכם, כשהביט נכנס של השיר, כולם ידיים ככה. איזי, אתה שומע אותנו? זה בשבילך. שיר חדש, אנשים! אנשים, אנחנו מנצחים אותו היום. אנחנו נסמן לכם. אם הביט שלו שמן אז עכשיו שלו ברברי, ראפר חיה, הוא גדל בספארי, אצבע משולשת גם על זאת שמתעקשת להגיד בכל הרשת שהוא טיפה לבולגרי, דופק הופעה, קטע ביזארי, טקסט לא חריף, שים לה בקארית, איזה בן אדם הכי הופך את העולם, אומרים הוא מחובר לעם אבל מכיר את כל הסטארי. מי עושה פה שוק שוק שוק, שים לי פיצ'ים על האקו, עד הפוק פוק פוק, איזי שוב עם אידובי וצוק צוק צוק, כזי פותחת את הדלת עוד לפני אנשים! ידיים באוויר! נהיה לי חם, איפה אני רוצה גם וגם וגם, מתמכרת, לא עוצרת, תן לי עוד לא, אל תפסיק, אני גם כולה! קצב כפול! יותר מהר! כשהיא עושה שטויות, אני צועק לפויה, ילדה רעה, הללויה. הוא נראה מוכר, זה לא ההוא ששר לי? כי לא בא לי להיות נורמלי. מדברת בעברית אבל היא משדרת חולי בקטע כי סיפור לה שהוא וואט על פול. אני קראתי לירדן כי היא עברה את הגבול, כשהיא הרגישה בנוח אני הורדתי מהבול. ילדות רואות מבית טוב, רק הוצאות עוד קצת יותר מאלה שחוקרות אותי בוואטסאפ. לא אישינו, אל תעלבי, אז למה לא ענית אם ראיתי שתי ויז? זה מעיף אותה למעלה, מה המוזיקה עושה לה מהבוקר